בא אחד לפני הרב שטיינמן ואמר לו שבימים עברו הוא היה תומך בכל הילדים, שילם לכולם שילמדו בכולל, עזר להם בכל. היום הוא זקן והוא נתמך על ידם, והוא לא יודע מה לעשות. הוא מרגיש לא טוב עם זה שהוא נתמך על ידי הילדים, והם צריכים לסעד אותו. מה עושים? הוא שואל את הרב. אז הרב אמר לו, אתה טועה, אני בדיוק הפוך ממך חושב. קודם אתה לא עזרת לילדים. קודם היית צינור שהעביר להם כסף שהשם נתן לך. השם היה נותן להם גם בלעדיך, כי המזונות קצובים. אתה היית צינור. אבל היום אתה עוזר להם באמת. זה שהם עוזרים לך ותומכים בך ומסעדים אותך, בזה הם קיימים עכשיו כיבוד אב ואם שמאריך את ימיהם ואת חייהם. אז עכשיו אתה תומך בהם. קודם אתה רק עברת להם מה שהשם נתן להם. אז אנשים לא מבינים את המציאות בעצם. ועוד דבר אמר הרב שטיינמן, אמר שמה שרואים שבדורות האחרונים אנשים מאריכים ימים בממוצע 80-90, מה קרה פה? הרי לפני עשרות שנים זה היה הרבה פחות, ולפני 100-200 זה היה 60, היו גומרים את החיים ועפים מפה. מה קרה? הוא אומר, היות והמצווה שמחזיקה את מלכות אדום זה הכיבוד אב ואם של עשיו, שהיה מכבד, והזכות שלו עומדת עד עכשיו, עד עכשיו, מלכות אדום 2000 שנה, אז הוא אומר, ייתכן שהקדוש ברוך הוא מאריך ימים בשביל שאנחנו נתעסק בכיבוד ההורים המבוגרים. זאת אומרת, ילדים בני 70 מטפלים בהורים בני 90. אז הוא אומר, כל זה בשביל להיות משקל נגד לכיבוד אב ואם של עשיו, כדי לסיים את התהליך לביאת גואל צדק. אז זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים כמו שהוא מבין, בשביל שאנחנו נוכל סוף סוף להגיע לגאולה.